ברוכים הבאים לפרק היום כן, של המיינקראפט. אורי לא בשמחה, אז ככה. אני לא בשמחה. כן, גם אני לא. הרגע אני מצטער שאתם רואים את כל מה יש לשמוח? כן. אני רואה שאתם כאילו רואים את זה של הווינדוס 8, אבל לא משנה. אוקיי. אז היום אנחנו רצינו לעשות טקס הדלקת משואות. כן. הפרק של היום צולם אתמול. הם לא הבינו כל כך. כאילו היום יום רביעי. היום יום שלישי בערב. לפני דקה הייתה משואה. אתם רואים את זה ביום רביעי. אוקיי. נראה לי זה 13,000. לא, time set now. night. משקיע. יאללה. איזה מגניב זה. יאללה, בואו נתחיל את הטקס. אוקיי. אתם בואו נעבור לסורווייבל. אתה יכול ללחוץ על זה. על מה? לא משנה. אוקיי, יאללה, בואו נעבור. וגם מי שלא שם לב, תלחץ קונטרול. ירד. כן, קונטרול. קונטרול F5. ככה אנחנו נראים. אז כן, באמת. אני מבלבל. אוקיי. אז בואו נדליק את הדלקת המשואות. אורי תעשה לי טן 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 טן. לא. תעשה כאילו אתה עושה את התקווה. אנחנו על סורווייבל. על זה לא חשבתי. תפתח ברס. אוקיי. יאללה. רגע. זה לזכר רועי קליין. זה שקפץ על הפצצה. זה לזכר שאול ורדי. זה לזכר... תן לי שמות של חיילים. לזכר רבין. מה? שיט, זומבי. זומבי מנק. נראה לי... לא יודע, משהו באלף. אז נגיד לזכר סבא של אורי. אוקיי. סבא רבא של אורי. כן. אין לנו אוכל ואין לנו חיים. אז הייתי אומר שכדאי שנזמן לנו איזה גולדן אפל טובים. כן, וחזרתם אלינו. נאכל גולדן אפל אחרי שזמנתם. בוא נראה. אוי, כמה שיפורים. נוכל להרביץ לזומבי. כן. אבל זה לא התעסוקה עכשיו. אנחנו נחזור אליכם שנחשוב על חיילים. רגע. אוקיי, אז בסוף החלטנו להדליק משואה, 2 משואות לכל אחד. ואני מחושב בגלל גולדן אפל. אוקיי, אז יאללה. אז רועי קליין, 2 משואות. רגע, בואו נשים שלט. אחרי זה נשים שלט. יצחק רבין. לא, שאול ורדי. ויצחק רבין. שלא כל כך קשור. כן, אבל הוא בכל זאת היה מישהו. הוא היה מישהו, צודק. הוא היה מישהו חשוב, לא סתם מישהו. בוא תאכל מלא גולדן אפל. בוא תאכל עד שתשמין. פשוט, תאכל פשוט. בואו, אתה יודע את קריאת יזכור? אני לא יודע. יזכור אדוני, לא, אסור לעשות מזה צחוק. צריך פשוט, יודע מה, בוא נעשה קטע. בוא תרביץ לזומבי הזה, כי הזומבי הזה מטריד אותנו. תרתי משמע. אוקיי, אז שיט. רציתי כאילו לשים סיד לעולם הזה. שאנשים יוכלו להיכנס כאילו. לשים סיד. אתה רוצה לשכפל אותו? את העולם? איך? כאילו, נעשה העתק שלו. שיהיה קשה. וואי, זה מאוד קשה. אבל אנחנו... צריך להעתיק פיקסלים פיקסלים. טוב, אז אנחנו שמים פה אז ככה, אנחנו נגיד לכם למה חשבנו לשים 2 משואות לכל אחד. אגב, אנחנו רציניים ואנחנו לא צוחקים בכלל.
אנחנו מאוד רציניים. אמרנו עליי. נכון. אנחנו לא רוצים לצחוק, ואנחנו באמת מכבדים כל מי ש... אגב, תראו, ישראל. לא שמתם לב, אה? הם שמו לב, לא, אנחנו לא רוצים להצחיק. עכשיו ככה. אני שם על גיים מוד. גס. זה גס. זה גס מאוד מה שעשית. מאוד. ואנחנו נפציץ את העולם עכשיו. לא, די. אנחנו נעשה פשוט אותו טקס כל שנה. רק שנמצא חיילים אחרים. כל שנה. זה יהיה קשה אבל נצליח. כן, אבל אם נגיד השנה זה יהיה יצחק רבין, ושנה הבאה זה יהיה מישהו אחר. שנה הבאה זה יהיה, נגיד, רס"ר הדר גולדין. גולדין? זה שחטפו אותו. אה. עמנואל חניבל. לא קלטתי, למה חניבל? קניבל. חניבל. לא, קניבל. אומרים חניבל. כן. עדיין יש לנו את הרזיסטנט. היא תפליץ את התינוק בעמידה. כן. לא, למה לצאת? אנחנו שמים התקווה. כן. כן, זה המסך שלי בגלל יום השואה. איזה יום השואה? לכבוד יום הזיכרון. זה לא כל המסך, כמו שאתם רואים, ויש לי פאוור ISO. ובנדי גם. בנדי. לא נראה שנשים את התקווה. לא. אז אנחנו נתראה בפרק הבא. או בטקס הבא. שיהיה יום העצמאות, שיהיה מחר. כן. כי אצלכם זה יום רביעי, אז יום העצמאות יהיה ביום חמישי. או משהו כזה. יאללה ביוש.